אהלן חברים יקרים, חיים פורמן, Easy to Success. נמצא עכשיו באיזושהי פגישה במקום נחמד בחיפה. מי שנמצא בפגישה בדיוק יושב מאחורי המצלמה. הייתה איזושהי סוגיה שדיברנו עליה הרבה, שנקראת הסביבה שלנו. עכשיו, אני והשותף שלי היום גם מקבלים הרבה מאוד אימיילים והודעות אישיות של איך מתמודדים עם כל העניין שנקרא סביבה. בעיקר כמובן סביבה לא תומכת. עכשיו, גם אני בחיי עסקיים או בחיי אישיים נתקלתי בזה. והדבר הראשון שאנחנו צריכים להסתכל על כל העניין שנקרא סביבה, כי אני בטוח שזה עלה לכם או שזה מדי פעם עולה לכם, ואם לא, אז אתם באמת ברי מזל, כי זה מאוד מאוד נדיר. ברגע שאתם מצליחים, ברגע שמישהו מצליח טיפה או עושה משהו שהוא טיפה שונה, תמיד קופצים איזשהו אנשים שלפעמים האנשים הכי טובים בחיים בשביל אותו בן אדם, יכול להיות זה המשפחה, יכול להיות זה האישה, אפילו הילדים, ההורים, חברים, מכרים, קולגות, לא משנה מי, אומרים לו, לא, למה אתה יוצא מהקופסה, למה אתה יוצא מאזור הנוחות שלך? וזה בסדר, כי אותם אנשים פשוט לא נמצאים יכול להיות באותו מקום או באותו קו חשיבה שלכם. אבל כשאנחנו מסתכלים על העניין הזה של סביבה, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל להגדיר סביבה. Okay? כשאנחנו עוברים להגדיר סביבה, חשוב מאוד לחלק את זה לכמה קטגוריות. קודם כל, קטגוריה ראשונה שנקראת התא המשפחתי. קטגוריה שנייה זה החברים הטובים, קטגוריה שלישית זה המכרים, רביעית זה הקולגות בעבודה. אם אתם עצמאים אז אתם יודעים, ברמת העצמאות שלכם, אם זה רואה חשבון וכל הדברים שמסביב, אם אתם כמובן שכירים, אז גם שם יש קטגוריות, אם זה עובדים, אם זה הבוסים, אם זה לא משנה מה, פשוט תגדירו את זה לפי קטגוריות. כי ברגע שאתם מחלקים לקטגוריות, אתם יודעים קודם כל לתת דגש ולשים לב איזה סביבה יותר תומכת ואיזה סביבה פחות תומכת. עכשיו, אחרי שהגדרנו הכל ואנחנו יודעים, קחו בכל קטגוריה ותתחילו למלא שמות של האנשים. אם זה נגיד בסביבה המשפחתית, זה נגיד אמא, אבא, אישה, ילדים, גם אם יש לכם ילדים קטנים, גם לרשום אותם. אם יש לכם חיית מחמד, כלב חתול, גם לרשום אותם. אגב, אם יש לכם כלב, בדרך כלל הכלב תמיד יהיה הסביבה הכי תומכת שלכם, כי יש לכלבים ובעלי חיים בדרך כלל אהבה ללא תנאים, וזה דבר מדהים. בכל קטגוריה וקטגוריה ממש תרשמו את האנשים שאתם נמצאים ביותר אינטראקציה איתם. כמובן שיש גם את האנשים שאתם בפחות אינטראקציה, תרשמו אותם ככה למטה, כי לפעמים אנחנו נוכל לזהות שדווקא הם האנשים שיותר מפריעים. עכשיו, אחרי שחילקנו את זה, שימו מ-1 עד 10 לכל קטגוריה מהי ההשפעה של אותה קטגוריה לחיים שלכם. מה הכוונה? אם זה משפחה, והקטגוריה של משפחה מאוד מאוד חשובה לכם בחיים, שימו אותה ב-10. אם היא פחות חשובה לכם במה שקורה לכם בחיים, שימו, אתם יודעים, בפחות. 1 זה הכי פחות חשוב. אוקיי? חילקנו את נעשה איזה overview, חילקנו את החיים לקטגוריות, מצוין. פרטנו את כל השמות של מי שנמצא בכל קטגוריה, מצוין. החלטנו שאותה קטגוריה היא נמצאת באיזה עדיפות בחיים שלנו, בהיבט הסביבה שלנו, מצוין. עד כאן זה פשוט. איך עכשיו מתמודדים? שאלה מצוינת. תחשבו רגע, איך הייתם מתמודדים קודם כל עם עצמכם? מה זאת אומרת עכשיו להתמודד עם עצמי? כן, תלכו למראה, זה הדבר השני, תלכו למראה, תסתכלו על עצמכם ותגידו לעצמכם את כל הדברים הפחות תומכים. ואז תענו לעצמכם. עכשיו אני יודע, לחלקכם זה יישמע מה, אני צריך לדבר עם עצמי? כן. כי כשאני מדבר עם עצמי, אני בעצם מוציא את הפסיכה הפנימית שקורית לי בתוך הראש שלי. אוקיי? ואז אני מוציא את זה חיצונית, ואז אני יודע קודם כל מה אני חושב על עצמי, כי לפעמים אנחנו יכולים לזהות שלאו דווקא הסביבה הלא תומכת או התומכת היא באמת המשפיעה. לפעמים אנחנו רק חושבים שהם לא משפיעים עלינו לרעה או לטובה או עוזרים לנו או מדכאים אותנו או לא משנה מה. אז קודם כל אנחנו מוצאים את הסביבה הפנימית שיש לנו, את השיחה הפנימית, מוצאים אותה החוצה. אחרי שהוצאנו אותה החוצה, תתחילו לתת לעצמכם כל מיני פידבקים שהם פידבקים חיוביים. אחרי שאתם לעצמכם פידבקים חיוביים, תעשו את אותו הדבר, רק בפעם השנייה תקליטו את עצמכם רק עם הפידבקים חיוביים. אתם להקליט את עצמכם עם המקליט של הטלפון, או רשם קול, או בווידאו אפילו, איך שאתם רוצים, אבל רק עם הפידבקים החיוביים שלכם, הקלטתם את זה, תקשיבו לזה 5 פעמים ביום. בבוקר שאתם מתעוררים,
בצהריים ככה באיזו הפסקה שיש לכם גדולה יותר, ובערב לפני שינה, בפעמים הנותרות, אני משאיר את זה בשבילכם. אתם תחליטו. אחרי שהתחלתם להקשיב לעצמכם, בואו נסתכל באמת על הסביבה שלנו. בתוך הסביבה יש לנו את הקטגוריות. תתחילו לסמן בעיגול מי משפיע עליכם יותר לטובה בחיים. ומי שמשפיע עליכם יותר לטובה בחיים, תתחילו להיות איתו יותר בקשר. מי שמשפיע עליכם יותר לרעה בחיים, תתחילו להוריד איתו את הקשר. עכשיו, אני יודע, חלקכם, יש לכם עכשיו מאות חברים, אתם חושבים שכולם חברים שלכם וזה בסדר. חשוב מאוד שתיתנו דגש דווקא לחברים שיותר מקדמים אתכם. אין לכם חברים שמקדמים אתכם? תמצאו חברים שמקדמים אתכם. אם זה כנסים להתפתחות אישית, אם זה דרך האינטרנט, אפשר למצוא כל מיני קבוצות מדהימות של התפתחות אישית, של אנשים שבאמת עוזרים אחד לשני ומפרגנים אחד לשני. תקנו אפילו כל מיני קורסים כאלו של התפתחות אישית שנבנית שם איזושהי קהילה, שהקהילה הזאת יכולה לתמוך ולעזור לכם. אחד הדברים שאני נתקל בהם, בכוונה אני נוגע בעניין הזה של הסביבה והחברים, זה שבאיזשהו גיל קשה למצוא חברים חדשים. אני יכול להגיד לכם ולתת לכם דוגמה שאני גם הייתי בסוגיה הזאת, שאני רוצה להגדיל את מעגל החברים שלי, אבל אני עצמאי ואני עובד הרבה גם לבד, ולפעמים קשה לי, מזל שיש לי כמובן את השותף שלי, כן? אבל הייתי בא ונתתי לעצמי יעד שאני חייב, בשנת 2016 לדוגמה, להגדיל את מעגל החברים שלי לאנשים שחושבים כמוני ואפילו יותר ממני. וממש הלכתי והסתובבתי בכנסים, והסתובבתי בהרצאות, והכרתי אנשים, ולא פחדתי לבוא ולהגיד שלום לאנשים שהם הרבה יותר גדולים ממני, כדי לבוא ובאמת להתחבר איתם, כדי לייצר איזשהו relationship. אז אם יש לנו את הסביבה הזאת, אנחנו הולכים ואנחנו מוצאים סביבה. וכל תירוץ אחר של אני לא יודע איך, או אני לא יודע מה, זה רק תירוץ. אוקיי? יכול להיות שאתם גרים מאוד מאוד רחוק, אתם יכולים להאשים את זה שאתם רחוק, אבל שימו לב, אתם מאשימים את התירוץ ואתם לא מאשימים את מה שתלוי בכם. אני לדוגמה גר בצפון, יש לי המון חברים שנמצאים במרכז, אוקיי? אתם יודעים, אמנם זה שעה וחצי נסיעה, אבל עדיין הם גרים במרכז, ומבחינתנו בישראל זה מרכז, צפון, שתי עולמות שונים. עדיין אני יודע לבוא ולהגיע גם אם צריך, כדי להשאיר כמובן את עצמי. הדוגמה הכי מאתגרת בסביבה היא המשפחה, אני אשאיר אותה לסוף. אם לדוגמה בעבודה, אתם נמצאים במקום עבודה שטוב לכם, נוח לכם, אבל הסביבה שם מאוד מעכבת אתכם, יש שתי אופציות. אחד, להשלים עם זה, כי זה מה יש. 2, תמצאו סביבת עבודה חדשה. וגם אם אתם צריכים לקבל עכשיו החלטות שהן החלטות קשות, תקבלו אותן. אל תשכחו שהבן אדם הכי חשוב בחיים שלכם זה קודם כל אתם, ואתם צריכים לדאוג לעצמכם. כי אם לא תדאגו לעצמכם, לא תוכלו להעניק את אותה דאגה ואהבה וחברות לאנשים אחרים בעולם הזה. אוקיי? הסביבה הכי מאתגרת היא הסביבה המשפחתית. אוקיי? כי משפחה אי אפשר להחליף. אוקיי? אז בסביבה הזאת, קודם כל, הדבר הראשון הוא לבוא ולשמור מה אתם מעדכנים. אם אתם מעדכנים דברים גדולים או דברים קטנים, כי לפעמים גם תהיה לכם הצלחה פנומנלית, עדיין הסביבה הזאת יכולה לבוא ולהכניס אתכם לקרש הזה שלא תדעו איך להתמודד איתו. אז קודם כל אתם יכולים לעשות שיחות עם הסביבה הזאת. אתם יכולים לדבר איתם אחד על אחד, להסביר להם יותר, לרתום אותם יותר. אם אתם דוגמה עושים משהו ואתם עכשיו אתם שכירים ואתם רוצים להתקדם לאיזושהי תוכניות שותפים, או לעשות עכשיו קורסים כאלו באמזון, או לעשות עכשיו איזשהו יזמות, או להשקיע בנדל"ן, או שוק ההון, או לא משנה מה, ואנשים לא מבינים למה אתם עושים את זה, תחברו אותם איתכם, תחברו אותם איתכם לתהליך. יכול להיות שתמצאו שם אגוזים מאוד מאוד קשים לפיצוח, ואתם תצטרכו לדעת קודם כל להרפות. איך אני מרפא? דרך השיחה הפנימית החיצונית שאני מדבר לעצמי. אני כל הזמן נותן לעצמי פידבקים חיוביים ואני מאזן את זה. דבר נוסף שעובד לי כל הזמן זה דווקא לסביבה היותר קשה, לחייך. באמת לחייך. ולמה לחייך? כי אנשים לא מבינים שחיוך זה הדבר הכי מדהים שיכול להיות בעולם. ואם עכשיו בן אדם שדווקא מעכב אתכם באיזשהו תחום בחיים שלכם, ואתם כל הזמן מחייכים אליו, הוא יתחיל גם לחייך, הוא פשוט לא יבין למה אתם מחייכים.
באיזשהו שלב הוא יתחיל גם לחייך. אגב, אומרים שאתם מפעילים, איך אומרים את זה, פחות שירים או יותר שירים שאתם מחייכים, מאשר אתם מזועפים, לא יודע מה. קיצור, תחייכו. זה עובד לי בכל מקום, בכל שלב, בכל סיטואציה שיש. אני מגיע, אני פשוט מחייך. אנשים לא יודעים לאכול את זה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני יודע, על הסביבה אפשר לדבר על 1001 נושאים בתוך הסביבה. אני מקווה שהטיפים הקטנים האלו הם טיפים שנתתי לכם באמת עזרו לכם ויעזרו לכם. חשוב מה שתיישמו אותם. במיוחד את השלב הראשון והאחרון. האחרון זה לחייך, השלב הראשון הוא ממש לנתח את הסביבה שלכם ולהבין איפה אני מצמצם יותר, איפה אני מצמצם פחות, וכמובן שיחה פנימית חיצונית מקדמת, כדי שתשמעו את עצמכם, נותנים לעצמכם פידבקים. אז מקווה שעזרתי. כאן הייתי חיים פורמן. אהבתם את הסרטון, לייק, שתפו אותו. אם אתם רואים אותו בבלוג, תכתבו לי תגובה למטה. אם אתם רואים אותו בפייסבוק או בכל מקום אחר, תגובה, שיתוף. אם רוצים לשאול אותי שאלות, תרשמו לי שאלות למטה, מתחת לסרטון, איפה שלא תראו אותו. אני מבטיח שאני אענה לכם ואתן לכם כמה שאני יכול, מאוד טיפים וטיפים אחרים. וזהו, שיהיה לכולנו המון בהצלחה, וכמובן תזכרו, הסביבה היא קודם כל אני, כי אני נמצא בתוך הסביבה. איך שאני אתנהג בתוך הסביבה, בסופו של דבר אני אוכל להשפיע על כל הסביבה. שיהיה לכולנו בהצלחה. ביי ביי.